לפני 3 שנים החלטנו להתחיל איזה פרויקט של פעם בשנה, התנדבות משמעותית עבורי ומשמעותית עבור העובדים בחברה, בתחום העיסוק שלנו שזה ענף הבנייה. ידענו יחד זה חזק יותר, כמו בימים של הצבא, הרמנו ראש מעל המים, נשבענו על הכל עוד נתגבר, עוד יבואו ימים טובים עלינו, ונפתח את הלב, נחבר בינינו, כל מה שנשבר עוד נתקן. העמותה הוקמה על ידי דוד מוזס ויאיר מאיר זיכרונו לברכה. העמותה הוקמה לטובת שיפוץ של בתים לאוכלוסיות מוחלשות. השיפוצים יכולים לנוע בין שפכטל וצבע ועד החלפת אמבטיות וריצופים. הכל תלוי במצב הבית ובצוות המשפץ. הצוותים המשפצים הם חבר'ה שהם מגיעים להתנדבות ללא כישורים מיוחדים, אלא פשוט חבר'ה שבאים ורוצים לתרום לכם. ניקח עוד נשימה, נשב ונדבר, נשבור את הגדר, לב פתוח, ולא יהיה צריך סיבה לאהוב, פשוט עד השמיים. היו חששות שלא נספיק את מה שתכננו לעשות, שלא נצליח להיטמע טוב בקרב הדיירים ובבית, שאנשים לא יראו מספיק סיפוק בפרויקט. תחושות קשות בעקבות המלחמה, בעקבות כל התקופה הזאת שאנחנו עוברים עכשיו, גם לחץ בעבודה, גם לחץ מהכיוון המשפחה. אתה רוצה יותר להרגיש גם כשאתה תורם לחברה, לסביבה. באופן כללי, כאילו, אתה מחפש איזה משהו לתת בו את היד. תחושות של רצון לעזור, שאנחנו מגיעים למקום שהוא לא סטנדרטי, לא כמו שיש אצלי בבית, כמו שאני מכיר, כמו שאני מכיר מחברים. והרצון לבוא ולעזור. אנחנו נכנסנו לפרויקט הזה עם קצת חששות, כי זה איזשהו בית פרטי ולא ידענו איך התגובות של הדיירים בבית יהיו, אבל הגענו וראינו שכל מה שעשינו זה פשוט מהלב, וזה פשוט נתן לאנשים שמחה. תחושות, סימני שאלה, לאיזה מקום נגיע, מה המצב, עד כמה זה נורא, איך הם חיו ככה במשך תקופה מסוימת. בעיקר סקרנות, להבין איך הם תפעלו את האירוע לפני. רק ניתן באמת, בלי לצורך לקחת כל מה שנשבע עוד נתקן, נביא שלום בבית. אוקיי, אז ההרגשה אחרי הסיום בעצם, אני גם הגעתי עם עדן עוד לפני שבעצם התחלנו את השיפוץ, אז ראיתי את הבית, אז ראיתי אותו בעצם במצב אותנטי, וכשיצאנו משם בסוף היום של העבודה, זה פשוט היה סיפוק שאני לא חווה לקנות משהו שאני אוהב או במשהו כזה. סיפוק אחר, סיפוק שאני רואה בן אדם שבאמת צריך את העזרה, בא ומחייך ואומר לי תודה ומחבק אותי, סיפוק שלא פוגשים כל יום. אחרי סיימנו את הפרויקט, הרגשנו איזושהי הרגשה של ממש רוממות רוח, כי ראינו כמה זה עשה טוב לאנשים, נתן להם איזשהו שמחה ואמון שיש אנשים שאוהבים לתת, ולנו זה גיבש אותנו ונתן לנו הרגשות באמת של שמחה ותרומה. שהייתה מחממת מאוד ושמחת לראות את הפער בין איך שנכנסנו לאיך שיצאנו. הרגשתי טוב. קודם כל, החיבור האישי מעבר לעבודות עצמם, החיבור האישי ביחד עם המשפחה, עם האנשים, שאתה מדבר איתם, מחייך אליהם, ישבנו גם בארוחת צהריים ביחד, דיברנו, החוויה עצמה היא הייתה מאוד ממלאת, מאוד טובה, וזה מעבר להכל. מעבר לזה שאני תמיד אוהב לעשות עבודות ולעזור גם בבית, גם אצל החברים, הייתה באמת הרגשה נפלאה, ואני מודה על זה. תודה רבה.
הרגשתי פתאום שעשיתי משהו טוב, הרגשתי קצת שאפשר להחזיר טוב לעולם. אם כל אחד עושה קצת, זה משפר את האיכות חיים של מי שהיינו בו. הם מאוד העריכו את זה, אפשר גם לא במילים שהם הראו, גם בחיוכים שהם הביאו לנו, זה באמת הספיק, וגם בתחושה לפחות נוחה ושלווה. סיפוק מאוד מאוד גדול, ראינו את השביעות רצון של הדיירים בבית, ראיתי את התחושה של הסיפוק הגדול של כל הצוות שעבד שם והשקיע מעצמו, וזו תחושה שליוותה אותי הרבה מאוד ימים קדימה. בלי פוליטיקות קטנות, בלי רוחות שמשתנות, רק נוריד את ההגנות שמפרידות בינינו, כי מעבר לחומה נפש יהודי יומה, ואין עוד מלחמה, רק שיבוא שלום עלינו, עוד יבואו ימים. אשרי אדם שיכול לתת מבלי לזכור זאת כל הזמן, ולקבל מבלי לשכוח זאת אף פעם. נביא שלום בבית. בפרויקט הבא. עוד נפש